נמצאת איתי היום דיטה, והיום אני רוצה להראות לכם מוגבלות תנועתית של השכמה שמשפיעה על טווח תנועה בכתף. דיטה, תרים את הידיים אחורה. אתם רואים שיד שמאל מגיעה לרצפה, וביד ימין יש לנו בעיה. רואים את ההבדלים? כן? כבר נראה את הטווח תנועה הבא. הנה דיטה שוב, אחרי 7 דקות של עינויים. שימו לב. חזרה דיטה. שוב פעם. יפה מאוד. כן, מה יש לך להגיד? שזה כאב, אבל עכשיו זה עובד. יפה.